בשנה שעברה מכבי חיפה ניצחה פעמיים, ואנחנו יוצאים לדרך עם המחזור העשירי בליגת ווינר, הפועל ירושלים מול מכבי חיפה. כדור עדיין בתוך תחומי המגרש, אצל סק מוחמד לשון גולדבר. אופן ביטון נותן את זה לאג בדיש, ועכשיו ינאי דיסטלפלד, שמכבי חיפה מכירה מצוין כי הוא גדל אצלה. אבל הפועל ירושלים קונה אותו בקיץ וכבר שייך לה. שחקן מאוד מוכשר, נכון. עדיין צריך לשפר את הרמת העוצמות שלו, אבל הוא כבר עם שלושה בישולים. לדעתי על המקור אמור לפתוח ב... אבל ברגע שהוא נפצע, אז ינאי נכנס למשבצת באמצע ושלח את אופק ביטון טיפה שמאלה. איזה יופי, ביטון, שחקן עם טכניקה מצוינת, אבל עכשיו הכדור מגיע לרפאלו. שפוטו מרשה את השם גורה. נצח שלוש פעמים וזה יהיה משחק אחד בטקו. אופק ביטון שולח את זה ימינה ליאו. עיבוד כדור נוסף של הפועל ירושלים באזור הרחבה, וכשדיה סבא שם זה יכול לעלות ליוקר. הנה האיום הראשון של סבא. מכבי חיפה לשחק עם הגב, והמסירה הלא טובה הזאת של דון מוציאה את מכבי חיפה מהר קדימה. נואל בזמן נותן לסבא במקומות שהוא אוהב, מסתובב כל כך מהר, כל כך יפה, צריך נגיעה אחת עם הגב כדי לסדר את המצב הזה. ויורו כדור בשמאל נהדר, וולברג לחזיזה מוליאר, דון מרחיק את זה עד גולדברג שמחזיר את זה לג'אבר, ג'אבר מריץ קדימה את חזיזה. הנה ההקבעה, מי יגיע? נאואל, נדחק שם, סבא כמעט כובש. איזה פספוס למכבי חיפה, הפועל ירושלים יוצא. בגב של ביטון, שלא מסתכל עליו, עד שהוא נזכר שהוא שם, עם הנמות, עוצר עוד לפני זמיר, שער בטוח. דודראו עם הכדור. אגבדיש. הוא מגיע לדיה סבא. שמאלה לנאואל. כדור טוב לאלי מוחמד. שוב חזיזה. ודיה סבא, מי אם לא הוא כמעט כובש. סוף סוף דיה סבא נכנס לרחבה. שבדרך כלל חזיזה היותר טוב משמאל, ודיברנו על זה לא מעט, אבל הפעם הוא מרים קרוס אדיר בשמאל שמסתובב פנימה. דיה סבא גם מחליק אותו נכון, לא בעוצמה, יודע שזה ילך לפינה רחוקה. חסר לו ממש מעט. זו התוצאה שהפועל ירושלים רוצה הרבה יותר ממנה. היא לוקחת את מכבי חיפה לקצב ולמקום שהיא רוצה. מכבי חיפה יש לה הזדמנות אחרונה במחצית הזאת לשנות את זה. חזיזה, סבא, אבל גם זיבר יודע שמחצית זה לא יספיק. שריקות בוז בעיקר של אוהדי מכבי חיפה. מוזבים מהיכולת של הקבוצה שלהם. עושה רושם שרק דיה סבא היום הגיע, סוגלת להיות הקבוצה שתמצא את הרשת ראשונה ביום הזה. סדריק דון שמאבד את הכדור, ודין דוד מניח לרפאלו. רפאלו ממהר לג'אבר. סוף סוף הכדור הולך מהר במכבי חיפה. ג'אבר לדיה סבא. ג'אבר על הדשא. דיה סבא יחפש את השער, רואה את אחד החברים שלו. עדיין סבא מרים ראש, רואה את רפאלו, וזה הולך החוצה. איזו מסירה של גאון של דיה סבא. כדור של הפועל ירושלים, פתאום מכבי חיפה עושה מעבר מהיר. דיה סבא מחכה לרגע הנכון. איזה כדור, תשמע, מחכה לרגע שגם יאו מסתכל עליו ועל הכדור, ולא על השחקן שנכנס מאחוריו. רפאלו רואה את זה יפה. תשמע, רפאלו תן לו עם הפס, הוא 99 מ-100 הוא מכניס את זה. אבל זו הפעם הזאת שהוא לא מרוכז. כדור לא פוגע לו בפס כמו שצריך, איזה לטיפה מעל.
גם הוא יודע, שחקן עם היכולות שלו, עם הטכניקה שלו, חייב. ג'אבר, גולדבר, הולף חזיזה, לא מגיע הכדור שלו לכתובת, אם גם מחזיר את זה לג'אבר, הולף חזיזה באגף שמאל, אליהו, קינדה, כדור טוב לחזיזה, חזיזה לגולדברג, קינדה, עד כאן הכל נהדר, ו... יסבא, עם יום ההחמצות הגדול. כן, ואז חזיזה וקינדה, ביחד עם שון גולדברג, מייצרים פה משולש, פקטוקים נפלאים, הכדור ניתן לדי יסבא, שאני לא זוכר, באמת, כמות איומים כזאת שלו בלי לכבוש, מגיב לכדור, אבל לא מספיק. הוא גם לא הולך עם שתי רגליים קדימה, הוא... אני לא חושב שאין פה בשום פרמטר עבירה. זה שעם המותן אחר כך הוא נתקע בו ברגליים כי הוא עושה גליץ'. חילוץ נקי לחלוטין. שון גולדברג עם הכדור. מי שתפקיע כנראה תנצח. השאלה אם תהיה קבוצה שתפקיע, זה מה שנותר פתוח במשחק הזה. אילי חג'אג'! סוף סוף איום ראוי. נדב תמיר, עודף יפה לקרן. דן עם הכדור. הכדור שכמעט שם הטל בקיוף. כל הליגות ברחבי נגד הפועל חדרה במחזור הראשון של עונת 21-22. היינו בדרך ל-0-0 שני. השט הבועט ישר לידיים של קיוב. אגב, מכבי חיפה בלי בכר, ה-0-0 האחרון שלה היה נגד הפועל תל אביב בחודש מרץ האחרון. מאבד את הכדור, והפועל ירושלים גם מאבדת, והמשחק הזה פשוט מסתיים לו בשריקה אחת, ב-0-0, מאכזב, מאכזב, מאכזב.